שלום שלום, גנדי שאולוב. מה קורה? אני מצוין. גנדי שאולוב, הספר הולך ומתהווה, הולך ומתהווה. המלאך השייך לליבי. ולא סתם מתהווה, יש אפשרות חדשה שכבר מדוברת ונפתחת, ואין פגישות מקריות, שאתה נפגש עם שחקן הרבה שנים על הבמה, בתיאטרון הרפרטוארי, ופתאום עולה אפשרות שהספר, בגלל האופן המיוחד שבו הוא כתוב והדיאלוגים, יכול להיות גם בסיס להצגה. נכון. איך הייתה החוויה שלך מהמחשבה על האפשרות הזאת? תשמע, זו אפשרות שמעולה. זה התכנון, להראות, אני חושב, הצגה, סרט, זה יראה את מה שרציתי לבטות בתוך הספר עצמו. כי בעצם, כשאתה אומר הצגה, סרט, אתה כתבת בהתחלה, ועדיין יש את הדיאלוגים שבנויים ממש כמו בתסריט. זה כמו... בסרט מתח. הייתי מגדיר את הספר ככה, שזה תסריט עם הרבה הרבה עומק והרבה הרבה רגשות. אני מתאר שם את הרגשות, את התנועות, כל תנועה שהוא עושה הוא פתאום מרגיש משהו, הוא חש, למשל, כשהוא במקום הלבן הזה, יש שם איזה מקום לבן שהוא פוגש בו את החברו המת, שאין בו גבולות, אין בו כלום, הכל לבן סביבו, אבל כשהוא דורך עם הרגליו הוא מרגיש כאילו אדמה רכה כמו קרית פוך. ככה אני מגדיר את זה. אז... ספר קצת על הסצנה הזאת. יש שם מלא כאלה. כל פעם שהוא מקבל רמז, כן. אז הוא מופיע במקום הלבן הזה. בהתחלה הוא לא הבין מה זה המקום הזה. הוא מסתכל סביבו, הוא מבולבל, די מבולבל. הוא רואה דמות. רץ על העברו, הוא מתחיל להיפחד ומנסה לברוח, זה פעם ראשונה שהוא מופיע שם. הוא בורח, בורח, ואז הוא מרגיש שהרגליים שלו כבדות. הוא נופל על הברכיים, הוא מרגיש את הנשימות של מי שרץ אליו מאחוריו, הוא מתחיל להיפחד, לראות, ואז הוא מרים את ראשו למעלה ורואה שזה החברו הכי טוב, שזה אתה מת, הוא אפילו לא יודע שהוא מת, ועוזר לו לקום. הוא לא יודע שהוא מת כי הוא בעצמו פצוע, הוא בניתוח. ממש מין חוויה חוץ גופית. כן, כן. וכל פעם שהוא עושה את מה שהמוטל עליו, בספר הוא צריך לעזור לרוחות רפאים, ואז הוא מקבל רמז מי הרג את החבר שלו ומי יערה בו. ומי הרוצח הסדרתי, כמובן. וכל פעם שהוא עושה את המוטל עליו, אז הוא מופיע באותו מקום הלבן, ולא ברור, אפילו עד עכשיו אני לא ידעתי איך לתאר את המקום. ושם הוא מקבל את הרמז. והרמז הזה, אנחנו נשאיר את זה פתוח, שלא יש, נעשה ספוילרים. יש שם שישה רמזים, כן, אבל אני לא מספר. שישה רמזים שאם מי ש... אני יעשה מין רמז קטן, כן? מי שיקרא את הרמזים ויקרא את כל הדיאלוגים, הוא יכול להבין ישר מי הרוצח. אבל עשיתי את זה כל כך מתוחכם שעד הסוף יהיה קשה לזהות. תגיד לי, מאיפה אתה מתחבר כל כך אל המקום הזה, שמביא את מאחורי הקלעים של עולם המשטרה והפשע והחיים שמעבר והרוחות והרצח? איפה אתה, גנה, פגשת את המקומות האלה בתוך החיים שלך, הניסיון שלך, הידע שלך, הסיפור שלך? אני אגיד לך, המשטרה וכל זה, זה משהו שהייתי ילד רע, חוליגן, בלגניסט. אז זה משהו שהיה רודף אותי כשהייתי ילד קטן. הייתי מרביץ, תיקים וזה, משהו שעם השנים השתנה בי. לגבי רוחות, זה משהו שרציתי לתאר, אובדן של חבר, של מישהו קרוב אליך, ממש, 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 ממש. מישהו שחבר, אישה, וזה כל פעם יש לך עוד אובדן ועוד אובדן. בגדול זה ככה. הרוחות זה משהו שמגיע... בתור מישהו אישי אליך, מישהו שאתה קשור אליו. ואצלך? אצלי קשורים זה אבא שהוא מת, זה הרוח כאילו, והקשורים, טפו-טפו-טפו, ואלה שאיתי כל החיים, ובעזרת השם עד 120 יהיו איתי, זה אישה והילדים ואימא. אישה וילדים כל הזמן הייתי. אימא, היא כל החיים הייתה מרחמת עלינו, גם אם אני למשל... מרביץ למישהו, אתה לא נשרטת, אתה בסדר, אבל אני הרבצתי לו, לא, לא, אתה בסדר, עזוב אותך אותו, עזוב אותו, עזוב אותו, אתה בסדר. גם עכשיו,
אתה אכלת, אני בן 34, אתה אכלת, יש לך כסף, קח 100 שקל, לך תקנה שוארמה. אמא, אני מרוויח, תפתפתפו. לא, קח 100 שקל, לך תקנה. ככה זה אמא. הנה שאולוב, עם הצצה אל מאחורי הקלעים של תהליך היציאה לאור של הסיפור שלך, המון המון תודה רבה. אין בעיה.